אחד מכל חמישה קשישים בישראל סובל מדימנציה או פגיעה בזיכרון, ולעיתים הוא עלול להרגיש אבוד. בדיוק לשם כך, פיתחנו במגנוליה את הצמיד השומר. תכשיט מעוצב עם ערך מוסף. התכשיט מאפשר גישה לאיש קשר שיוכל לעזור ליקירכם. אז איך אנחנו יכולים לסייע לאדם שנקלע למצוקה? זה פשוט. סירקו את קוד ה-QR שחרוט על הצמיד באמצעות הטלפון החכם שלכם. את הקוד ניתן לסרוק באמצעות כל מכשיר בעל מצלמה עם אפליקציה לסריקת קוד QR. לאחר שסרקתם את הקוד, תוכלו לראות את הפרטים של בעל הצמיד והפרטים של איש הקשר אליו תוכלו להתקשר על מנת לעזור. וזהו, זה הכל. עזרה קטנה שיכולה לעשות את כל ההבדל. הצמיד השומר. יש מי ששומר עליך. מגנוליה.